אומייגאד, זה סגול, כל מה זה ירוק. מה? זה לא ירוק? למה זה לא ירוק? מה? איפה כל הסגול? איפה כל הסגול? איפה כל הסגול? איך פתאום זה הגיע? מישהו שולט בעולם? או מישהו אוכל את העולם? לא יודעת כלום פשוט. מה? וואו, תראו כמה דברים סגולים. וואו, יש כאן צמס. מה זה? מה זה סמן? אתם בגינה הפפיון? כן. אני בגינת הפפיון. יש כאן הרבה דברים סגולים. זה משהו שולט כאן בעולם. אומייגאד, תראו את העולם הזה. זה בעולדים עדיין. מה זה השקיות האלה? יואו, אני עולה למעלה לארץ פלאות. לשמיים. מישהו יודע לאן אני הולך? וואו. איזה עכשיו מה ראיתי שם? אני עכשיו עולה עוד פעם. עכשיו אני לא רואה שם שום דבר. מישהו הרג אותו. עכשיו תראו. ראיתם עכשיו מה ראיתי שם? עכשיו אני לא רואה שם שום דבר. עכשיו אני עולה לשם עוד פעם. מה? מה עשו לי? מה עשו לי? אומייגאד. תראו למעלה איזה מספר זה. להירשם כמנוי. אם אתם רוצים שיצילו אותי, אז להירשם למנוי. מה? אני בתוך קופסה.